מטופל ומטופלת יקרים, על מנת להקל ולהנעים את שהותכם בבית החולים הציבורי אסותא אשדוד, תוכלו בכל אחד מימי האשפוז להזמין את ארוחת הצהריים שלכם ישירות מהמסך שלצד מיטתכם. כל שעליכם לעשות הוא ללחוץ על אייקון הזמנת אוכל, ומסך הזמנת אוכל ייפתח. הקלידו את מספר תעודת הזהות ושנת הלידה שלכם, ותפריט ארוחת הצהריים יעלה. תוכלו לבחור מנה עיקרית ותוספת. לחיצה על שם המנה תפתח תמונה שלה. אהבתם? בחרתם? נהדר! עכשיו לחצו אישור הזמנה. לאחר אישור ההזמנה יופיעו תמונות של המנות שבחרתם. לחצו על אישור ויציאה מהמערכת, ומספר ההזמנה יופיע על המסך. זהו, הארוחה שלכם בדרך עליכם. במידה ותרצו, תוכלו בכל עת לבחור את ארוחת הצהריים שלכם לארבעת ימי האשפוז הקרובים. תפריט האוכל מתעדכן בכל שבוע ומותאם למצבכם הבריאותי. השירות הוא ללא עלות. מטופלות ומטופלים, בבית החולים הציבורי אסותא אשדוד, אנו ממשיכים בכל יום להתייעל עבורכם ולעשות הכל למען בריאותכם. בהצלחה ובריאות שלמה.